אבא אומר שאת כמו דיילת, אפשר לקבל את מה שאת אוכלת. היית מתקבלת להיות זה כל כך הרבה דברים שלא יכולים להיות אף פעם, כמו ג'ירפה עם צוואר קצר, לא יכול, למשל, גמל עם גב ישר. מה קרה? אני לא רואה אותו. אולי כבר התחלף לאחר. אני לא רואה אותו. אולי הוא כבר תמיד הם נראים לי קצת יותר מאושרים, ובצד הנגדי האנשים שנוסעים תמיד הם נראים לי קצת יותר מחויכים. כשנתקענו בפקק שחקנים איחרו לתיאטרון, אוהדים איחרו בנסיעות הארוכות, העיניים עצומות. בנסיעות הארוכות. וגם על סופרמן, שהיא די בטוחה שראתה אותו לפחות פעמיים. ולפעמים היא גם מזמזמת לי איזה שיר אחד או שניים. ואז, כשהיא כבר חייבת להמשיך ואני רוצה קצת לנוח, אני לוחש לה, בבקשה, תספרי גם לאחרים עליי, על הילד שמקשיב לרוח.